עכשיו, אני רוצה לשאול אותך על הידע הזה שמסתובב בשוק, הרבה ידע שהוא חינמי, חלק מהידע המקורו גם בהרדוף ליווי עסקי, שזה ידע מצוין והרבה אנשים נחשפים אליו, ואנשים לפעמים גם מוצפים בידע ולא כך יודעים מה לעשות איתו. אז בואו נדבר רגע על הידע שיש בתוכנית קפיצת הדרך. מה הידע הזה נותן לאנשים מעבר למה שהם יכולים למצוא בצורה חינמית בשוק? אני הייתי אומר שקודם כל, הוא מאוד מדויק. זאת אומרת, אפשר למצוא המון המון ידע, חינמי וגם לא חינמי, שהוא פשוט ידע שגוי. זאת אומרת, אפשר לשלם הרבה כסף ליועצים ולקבל ידע שגוי. שזאת הטעות הכי יקרה. זאת טעות מאוד מאוד יקרה, ועושים אותה כל הזמן. זאת אומרת, בעל עסק יכול לבוא לקבל ייעוץ ממי שפשוט לא יודע, ואחד העצות הנפוצות שאני שומע, שניגשים לייעוץ עסקי, זה טוב, בוא נראה כמה לקוחות אתה רוצה לגייס, נבין מזה עם כמה אנשים אתה צריך לדבר, לך תדבר עם הרבה אנשים, תשמע הרבה לא, עד שתשמע כן. אני טוען שזה ידע שגוי. זאת אומרת, המפתח זה לדבר עם מעט אנשים שהסיכוי הוא מאוד מאוד גבוה שהם יגידו כן ושהם יהיו הלקוחות הנכונים, וחלק מהידע זה להבין מי זה, אנחנו קוראים לזה לקוח אידיאלי, ולהבין את זה, להבין איפה הם מסתובבים, להבין מה לומר להם, ובסופו של דבר, יש עניין של דיוק, והסיבה שאני אומר שהידע מאוד מאוד מדויק זה שהוא נלקח רק מדברים שעובדים. כל הדברים שאני מלמד בקפיצת הדרך זה דברים שאני ניסיתי באופן אישי אין ספור פעמים, גם על העסקים שלי וגם אצל לקוחות שלי. דבר שני, זה תהליך שאין בו פערים, אין בו חוסרים. זאת אומרת, שלב מוביל לשלב, מוביל לשלב. עם השיעור ראשון אנחנו מדברים על הייחוד העסקי ועל הלקוח האידיאלי ולבנות תשתית שיווקית, מדברים על עוד דברים. אחר כך אנחנו מדברים על מסננת שיווקית, שזה לבנות תהליך שדרכו הלקוח מקבל החלטות, ואחר כך אנחנו נכנסים לעולם של מכירות ושיתופי פעולה, ואחר כך לשיווק מפה לאוזן, וזה כל דבר נבנה על גבי קודמו, ואין חתיכות חסרות. זאת אומרת, בהרבה ידע שקיים נותנים איזושהי טקטיקה. בן אדם יכול ללכת וללמוד על, לא משנה, שיווק באינטרנט דרך מנועי חיפוש. בסדר. כן. זה לא התמונה המלאה וזה לא מה שמגדיר שיווק. פה מדובר על ממש להבין מה זה שיווק ואיך לבנות תשתית שיווקית אמיתית, שאחר כך אפשר להרכיב עליה את כל הטכניקות מסביב שנחשפים אליהם. אז זאת אומרת, זה אני חושב מהותית מאוד מאוד שונה, הדיוק של הידע, הסדר, ובאמת, זה שהוא מוגש שלב אחר שלב אחר שלב, אי אפשר ללכת קדימה מהר מדי, ומי שמסיים את התהליך הזה, באמת, אני רואה את זה ממש כתהליך הכשרה למשווקים. יש לנו לקוח מאוד מאוד מצליח, שבעקבות הסדנה הוא הקים עסק של לבנות תהליכים שיווקיים לאנשים בעסק שלהם. וממש בזמן מאוד מאוד קצר אני יכול לומר שהוא עושה את העבודה הזאת הרבה יותר טוב מהמון אנשים שמתנוסס עליהם הטייטל הזה של מומחה לשיווק. כן, כי יש פה מתודה מסוימת.